לוק יומי, בואו נתחיל. היום יש לי חשק אז להרכיב טוטל לוק ג'ינס. אז נתחיל מהמכופתרת ג'ינס הזו מ-20. יש לה בד, משהו לא רגיל. על אף שזה נראה ככה, הוא לא עבה וכבד מדי. זה אני רוצה לשלב ג'ינס, יהיה טוב שישתלב לי עם החולצה. מאחורה אני פשוט עושה צורה של X ומכניסה. ופה אני גם טיפה מוציאה מהבד. אקח את השרוולים. אני רוצה בלוק של היום דווקא להשיג איזשהו מראה גברי כזה. אוקיי. אני רוצה לשלב איזשהו עקב קטן. תיק זם שחום משיין. וכאילו מתבקש להוסיף כאן חגורה, אבל דווקא בא לי להשאיר את זה ככה, נקי. פשוט זם שחום, ג'ינס. זו התוצאה הסופית. מה דעתכן? שיהיה לנו יום טוב.